אני באתי לדבר היום, כיוון שהנושא הוא מגמות ברגולציה, לשאול את השאלה הזאת, רגולציה לאן? אבל יסלח לי, יורם, אני קודם כל רוצה להגיד לך מזל טוב ליום הולדת 70, יורם חגג יום הולדת 70. לצערי הרב, אני פספסתי יום הולדת הזאת, אבל אני מאחל לך שתמשיך להיות צעיר, ואני מאחל לך שתמשיך להיות כמו שאתה. אנחנו אוהבים אותך כולם, וכיף להיות פה. אז לעצם העניין, אני רוצה לדבר היום על הנושא הזה של רגולציה לאן, ואני רוצה לשים את הדגש על השאלה, האם מטוטלת הרגולציה הלכה רחוק מדי בעקבות המשבר ב-2008? יש כאלה שטוענים שמטוטלת הרגולציה הלכה רחוק מדי. אני רוצה אולי לשאול את השאלה שהאם יש צורך לחפש איזשהו שיווי משקל חדש, אחר, בין הרצון להגן על המשקיעים לבין הרצון לא לפגוע בסקטור העסקי. האם יש מקום למצוא סדר רגולטורי חדש עם נקודת שיווי משקל, עם נקודת שיווי משקל חדשה? הבאתי פה מאמר שהוא מאוד ידוע בתחום של המימון התאגידי, אחד היותר מצוטטים, ושם החוקרים אומרים שמדינות שדואגות להגן על המשקיעים, יש שוקי עוד מניות יותר טובים, החברות מגייסות יותר הנפקות בשוק הראשוני, יש שוקי הון חוב גדולים יותר, כל הדברים טובים קורים יותר כאשר דואגים להגנה על המשקיעים, וזה בדיוק מה שאנחנו עושים. האתגר הרגולטורי מבחינתנו זה בעצם למצוא את שיווי המשקל. שיווי המשקל בין העודף רגולציה, יש כאלה שטוענים, כפי שאמרתי, עודף רגולציה, לבין הטענה של מחסור ברגולציה. וזאת נקודה מאוד חשובה, כי יש טענות שחוזרות ועולות שאנחנו הגזמנו, כלומר, אני אומר רגולטורים, הרשות נראות איך לא הגזימה, אבל אנחנו, כל הרגולטורים הגזימו, אולי הלכו רחוק מדי, וזה מקשה גם על חברות אולי לגייס הון, או לחשוב אם יש מקום לגייס הון בבורסה, אם בכלל להיות פעילים בשוק ההון. אני חושב שהשאלה הזאת היא חשובה, חשוב לשאול את עצמנו, אנחנו רגולטורים צריכים לשים מראה על עצמנו, מצד שני צריך לזכור שככל שזה נוגע, ככל שזה נוגע לאמון בשוק ההון, יש חשיבות לרגולציה חזקה, ואני מאמין ברגולציה חזקה. על זה אני רוצה להרחיב את הדיבור. אבל דמיינו לעצמכם עולם שהוא נטול רגולציה, אבל אז משהו משתבש. מה עושה המדינה? מה עושה הריבון? הוא אומר, טוב, אנחנו צריכים לטפל בזה, נציב תמרורים. שלטי הכוונה, אולי נפתח תשתיות שמצדיקות אולי יותר הכוונה, נכוון את התנועה, נאכוף. ולפעמים, למרות הכוונות הטובות, התוצאה יכולה להיות בעייתית. לפעמים גם בלתי אפשרית. ועל זה אמר מילטון פרידמן, חתן פרס נובל, ידוע מאוניברסיטת שיקגו, שלפעמים הבעיה, הפתרונות שממשלה מציעה הן רעות כמו הבעיה עצמה. ואז באמת זאת שאלה מעניינת שאנחנו רוצים לדון בה. אבל אני רוצה רגע לחזור לבייסיקס. אל תדאגו, אני לא הולך להסביר את הגרף הזה. אני רק אגיד לכם שהמשמעות של הגרף הזה שהוצא בעצם על ידי אירווינג פישר מתחילת המאה הקודמת, זאת אומרת שחברה יכולה לעשות את החלטותיה במנותק מהעדפותיהם של בעלי מניות, תודות לשוק ההון, ובעצם שוק ההון מאפשר להגדיל את הצריכה של המשקיעים מעבר למה שהחברה יכולה להעניק לבעלי מניותיה. זאת אומרת, לשוק ההון יש יש יכולת להגדיל את התועלת לכלל המשקיעים. ואני אחזור ממש לאדם סמית. אדם סמית מרצה בפילוסופיה באוניברסיטת גלאסגו בסקוטלנד, כתב את הספר הידוע עושר האמין, שנחשב כטקסט המכונן את מדע הכלכלה הליברלי כדיסציפלינה מדעית. הוא אבי הרעיון היד הנעלמה.
סמית התייחס לכלכלה המודרני ככזו המופעלת בידי שחקנים קטנים, וכאלה שהם כולם לא אנוכיים מטבעם, וכאפילו קיימת עדות שהם אלטרואיסטים, מעוניינים ברווחתו ואושרו של, של, של הזולת. אבל מה עם שחקנים גדולים? מה עם בעלי שליטה? האם המשמעות של היד הנעלמה היא שאין צורך לפקח? בפתחה של המאה הזאת, המאה ה-21, העולם ניצב בפני משבר כלכלי שמקיף את כל תחומי החיים, משפיע כמעט על כל מדינות העולם. יש הטוענים שהגיע העת לסיים באופן חד צדדי את תפקיד ההיסטורי של המחשבה הכלכלית המודרנית, אולי הקפיטליזם. במרץ 2009 פרסם הפיננשל טיימס מאמר כתבה של אמרית יסן, שהוא גם חתן פרס נובל, שטען ששאלות דוגמת האם זה סופו של הקפיטליזם אינן צריכות להישאל, ובמקומן עלינו לשאול מה טיבו של הקפיטליזם. במובן הזה סמית היה שם תמיד. סמית מעולם לא השתמש במילה קפיטליזם. השוק החופשי של סמית אינו עומד לבדו, אלא עומד לצד מוסריותו של האדם ותפקידי המדינה. אבל אל תטעו, לא מן המינה שכלכלה קרטלית וטייקונית הייתה מחייבת גם את אדם סמית להגדיר מחדש את גבולות השוק החופשי, ולטעון אולי שיש גם להגבילם במידה זו או אחרת. כך או כך, ההנחה הבסיסית בכלכלה ששוק ההון שמחבר בין חוסכים למשקיעים תורם לרווחתם של המשקיעים והאזרחים, כל זמן שמתקיימת ההנחה שמנהלים ובעלי שליטה פועלים לרווחתם שכלל בעלי המניות, עומדת למבחן היום יותר מאי פעם. אם אנחנו מדברים בייסיק, אני רוצה לחזור ל-1934, ברל ומינס, שני אנשים שאולי אחד המאמרים היותר מצוטטים במאה הקודמת, אמרו שהפרדה בין שליטה בחברה לבין הבעלות בעצם משמיטה את הבסיס לתורת הכלכלה המודרנית. מהבחינה הזאת שלא נוצר אותו לינק, שאותו לינק נחוץ לנו כדי לוודא שהחברה ממקסמת את רווחתם ותועלתם של בעלי המניות. איך 30-40 שנה אחרי כן, שני חוקרים ידועים, ג'נסן ומקלינג, 1976, פיתחו את התיאוריה שנקראת תורת האג'נסי, בעיית הסוכן. הם אמרו כאשר מדובר גם על הפרדה בין בעלות ושליטה, זה לא בהכרח סותר את המושג של יעילות שוק. זה לא בהכרח אומר שניתק הקשר. צריך להתייחס לאותן עלויות סוכן, עלויות שנגרמות בגין אי הזהות בין האינטרסים של כלל בעלי המניות והמנהלים או בעלי השליטה. אותן עלויות נוספות שבגללם אנחנו נדרשים לפקח ולראות שהדברים נעשים כפי שצריך לעשות, לא צריך להסתכל עליהם אלא כעלויות ככל עלות אחרת. אבל הוא אומר שגובה העלויות תלוי גם במשטר המשפטי, גם במסגרת המשפטית. וכאן שוב אנחנו נכנסים איך אנחנו מבטיחים שזה קורה. יש כאלה שחושבים אחרת. מי שמכיר את תיקון 20, חוק החברות, שבעצם ממשטר את כל הסוגיה של שכר בחברות הציבוריות, והיה על זה דיון ציבורי מאוד רחב בעניין הזה. מי שעמד מאחורי זה, זה חברת כנסת שלי יחימוביץ', שבאה ואמרה, לה יש גישה אחרת, זה לא גישה קפיטליסטית, זה גישה אולי סוציאליסטית, ככל שאני יכול לפרש את זה, שאומרת, אין טעם שמישהו ירוויח יותר מדי כסף, בואו שישלם פי 50 מהשכר המינימום, לאדם לא זקוק ליותר מזה. האם הגישה הזאת נכונה? מה? כן, טוב, בציבוריות אנחנו שותפים, זה חלק מהסיפור. זה הזכיר לי אולי את
את מה שמי שזוכר את הסרט וול סטריט, היה שם גורדון גקו שאמר, What's worth doing is worth doing for money. הכל, it's all about money. אבל זה גם מחזיר חזרה הרבה שנים אחורה גם את מקס ובר. מקס ובר אמר שלפי האתוס הקפיטליסטי יש ערך מוסרי להשגת רכוש וכסף. למה יש איזה ערך מוסרי? כי זה עדות לרצינות, לחריצות, לחוכמה, ליצרניות של האדם. זה לא בדיוק מה שהוא אמר, כי הוא גם הוסיף על זה ואמר שהערך המוסרי, שאם אנחנו היינו מאמצים את הגישה הזאת, אז המשמעות היא שאדם עני, ערכו המוסרי יותר נמוך. וזה אף אחד מאיתנו בטוח לא מסכים. אבל זה כן מוביל, זה כן מוביל בעצם למחשבה, שאני, זה מתחבר לפרופסור לואיג'י זינגאליס מאוניברסיטת שיקגו. אוניברסיטת שיקגו, כולנו, מניח כולם יודעים, מאמינים בשווקים חופשיים. זה מאמין גדול בשווקים חופשיים, אבל יחד עם זאת טוען, יש לו שני ספרים, אחד מהם זה Saving Capitalism from the Capitalist, הוא בא ואומר שהבעיה היא לא הקפיטליזם, הבעיה היא לא השיטה, הבעיה היא הקפיטליסטים, בדרך שבה הם מתנהלים. ומבחינתי מה שזה אומר, ואני חוזר לשאלה האם תוטלת הרגולציה הלכה רחוק מדי בעקבות המשבר ב-2008, מתחבר לזה שאנחנו מדברים בעצם בעולם שהוא מאוד מורכב, וזה בוודאי לא העולם הנאיבי של סמית. אנחנו צריכים להיות מידתיים כמו כל דבר. זה אי אפשר פחות מדי רגולציה, אי אפשר אולם יותר מדי רגולציה. צריכה להיות רגולציה חכמה, ואנחנו כרשות ניוטר, כרגולטורים, מאמינים, צריכה להיות רגולציה חכמה, מידתית, בדגש על מהות ולא דווקנות משפטית, מוכוונת צמיחה בתעשייה, בצד כמובן התעשייה הכלכלית הישראלית, ובצד כמובן אכיפה חזקה. מה האתגר שלנו? אנחנו מגיע עכשיו לרשות ניירות ערך. האתגר שלנו מוגדר בחוק כשמירה על עניינם של ציבור המשקיעים, אבל אני חושב שמדובר בעניינם של ציבור המשקיעים, וכך זה גם מוגדר אצל רשויות ניירות ערך בכלל וארצות האמריקאית. אני, כשמדובר באתגר של רשות ניירות ערך, אני, אנחנו בחוק מוגדר שתפקידנו שמירה על עניינם של ציבור המשקיעים. וכשמדובר על עניינם של ציבור המשקיעים, צריך גם לדבר, לפי דעתי, גם לתחזוקה על שוק הון הוגן ויעיל, עידוד יצירת הון לטובת המשק, ואני חושב שאנחנו נמצאים בנקודת זמן שכולם צריכים לתת את הדעת על כך. האסטרטגיה של רשות ניירות ערך באה לידי ביטוי לפני כמעט שנה וחצי פרסמנו מפת דרכים שבעצם אני חושב שפעם ראשונה יש רגולטור שאומר, ואני מציע לאנשים שרוצים לראות גם באתר שלנו, מפת הדרכים כוללת כמה נדבכים, אבל היא מפרטת באופן מאוד מאוד מפורט. היא מפרטת מה אנחנו הולכים לעשות בשנים הקרובות, ואני חושב שגם זה יש חשיבות ככל שזה נוגע לוודאות רגולטורית לאן אנחנו הולכים לעשות. יש שלושה נדבכים לאותה מפת דרכים. אחד שנוגע להסדרה, לרגולציה. מה חסר? שתי סוגיות שהן מעניינות על השולחן זה בעצם זירות מסחר וחברות דירוג. זירות מסחר הן נהדרות רגולציה, אז זירות מסחר פורקסים למיניהן. חברות דירוג הן ברות פיקוח בכל העולם, עדיין אצלנו לא. שני הדברים האלה בשלב מאוד מתקדם על רשות ניירות ערך, ואנחנו מתכוונים בחודשים הקרובים לסיים, אולי עד סוף השנה. הדבר השני זה חוק ההקלות. אנחנו גם שואלים את עצמנו אם יש מקום לעשות דרגולציה. האם יש מקום לשאול את עצמנו את השאלה שאנחנו יכולים להקל לשוק ההון מבלי לפגוע בהגנה על המשקיעים? הדבר השלישי הוא נוגע לפיתוח שוק. יש כמה דברים שאנחנו עשינו.
אחת זה מערכת ההצבעות, אני ארחיב אחר כך קצת יותר, מערכת ההצבעות זה בעצם לתת לכל אחד מאיתנו את הזכות, את היכולת להצביע דרך האינטרנט באספה הכללית. היום כדי לעשות את זה, זה ויה דולורוזה, צריך לקבל ללכת לחברת הרישומים, לקבל אישור, ללכת, אפשר יהיה לעשות את זה בדיוק כפי שאנחנו עושים כשאנחנו ניגשים לחשבון בבנק. אפשר יהיה להצביע ולהיות שותפים, ובעולם שלנו, במיוחד במקרים שבהם יש עסקאות עם בעלי שליטה ולבעל ולציבור, למיעוט בעלי המניות יש כוח, יש חשיבות גדולה מאוד להשתמש. גם זה בשלב מתקדם. החוק, דרך אגב, עבר לפני שבוע ועדת שרים לענייני חקיקה. אתמול בשעה 11 בלילה הוא עבר קריאה ראשונה, אנחנו בשלב מאוד מתקדם. נזילות בבורסה, יושב פה פרופסור משה בן חורין, יושב ראש הוועדת הנזילות, מטפלת בכל הסוגיה של איך אנחנו מודדים את הנזילות בבורסה, וועדת מופ, שגם עליה אני רוצה קצת להרחיב כמה מילים. אני רק אגיד, אני רק רוצה להגיד שאחד הדברים שצריך לעשות זה גם להקשיב כדי לדעת מה צריך לעשות. אני חושב שנדרש שיתוף פעולה מצד כל הגורמים. אי אפשר שיהיה גורם אחד שיעשה את כל הדברים, בוודאי לא הרגולטורים. זה מתחיל מחברות ציבוריות, כי ככל שזה נוגע לחברות ציבוריות, חברות ציבוריות צריכות להכיר בעובדה שיש להם שותפים. וכשיש שותפים, אתה צריך לקחת בחשבון גם אם אתה מחלק דיווידנדים שהם לא מרווחים כלכליים אמיתיים, אלא מאיזושהי מניפולציה חשבונית כזו או אחרת. צריך לקחת בחשבון שאתה עושה עסקאות עם בעלי שליטה, איך אתה מתחשב בבעלי המניות. צריך לקחת בחשבון גם את השכר. צריך לקחת את זה בחשבון, כי ככל שזה נוגע לאותה מטוטלת רגולציה, שאולי הלכה רחוק מדי, יש משמעות גם לחברות לחשוב האם לא הביאו את עצמן, על עצמן את זה. אבל אי אפשר גם להסתפק רק בחברות. החברות זה רק חלק מהסיפור. אני חושב שגם הציבור צריך להתגייס לעניין. גם הציבור וגם התקשורת. יש איזשהו עליהום על טייקונים, על יזמים, על אנשים מצליחים. יש איזו אווירה כזאת, ישראלית, שאנחנו לא כל כך אוהבים כשמישהו מרוויח יותר מדי או עושה יותר מדי. אני חושב שאנחנו צריכים להפסיק עם הפופוליזם, ככל שיש פופוליזם. כמובן שמי שעובר על החוק, אכיפה צריכה להיות אכיפה חד משמעית, אבל ככל שזה נוגע ליזמות שהיא בעצם התכלית והבסיס למשק שרוצה צמיחה, אנחנו צריכים גם להפסיק עם הפופוליזם הזה. אני חושב שגם הגופים המוסדיים יש להם תפקיד מאוד חשוב. התפקיד החשוב של גם משקיעים מוסדיים זה אלה שמייצגים אותנו. כך זה בעולם, יש להם תפקיד חשוב שבו הם צריכים לתת את הדעת איך הם מגינים על כלל בעלי היחידות, בעלי העמיתים בקופות גמל, קרנות נאמנות, קרנות פנסיה, אבל לחשוב על זה שהם מייצגים בעצם כולנו, והם בעצם יכולים להיות קולו של הציבור. אני חושב שגם אנחנו הרגולטורים, אין ספק שאנחנו רגולטורים צריכים לחשוב שוב, לחשוב כל פעם מחדש האם נכון לעשות מה שאנחנו עושים, או לתקן את מה שאנחנו עושים, ולא לחשוב, לשים מראה על עצמנו, מה אנחנו צריכים לעשות. ולא פחות מזה, גם אני חושב שהממשלה והכנסת, אנחנו צריכים גם להיזהר, היה תיקון 16, היה תיקון 20, והיה גם עכשיו חוק הריכוזיות שעבר אתמול, כל אלה הם חלק מחוקים שבאו לשמור על שוק ההון ועל המשקיעים, אבל צריך גם לחשוב שאנחנו לא מגזימים גם בנושא הזה, וצריך גם אולי לעשות את נחתה ולחשוב איפה אנחנו עומדים לפני שאנחנו ממשיכים. במסגרת הזאת של הרגולטורים שצריכים לעשות מעשה, אני חושב שחוק ההקלות, שהוא במסגרת מפת הדרכים שאנחנו הצענו, הוא הליכה בכיוון הזה. לפני שבוע ועדת שרים לענייני חקיקה העבירה גם את חוק ההקלות. חוק ההקלות זה בעצם לקחת שורה שלמה של כללים, גם בחוק וגם בתקנות, גם בהנחיות,
ולשאול את עצמנו את השאלה מה אנחנו יכולים לעשות, גם בחוק החברות, גם בחוק ניירות ערך, גם בחוק להשקעות המשותפות נאמנות, גם בחוקים, כל החוקים שאנחנו מופקדים אליהם, ולשאול מה אנחנו יכולים לעשות. הנה כמה דוגמאות של מה אנחנו עושים. הדוגמה הראשונה זה הערכת תשקיף מדף משנתיים לשלוש. הערכת תשקיף מדף, מי שלא יודע, משנתיים לשלוש, המשמעות שלה זה בעצם הורדת עלויות לחברה. אני רוצה להסביר לכם. זאת דוגמה מצוינת לאיך אנחנו מורידים מעלויות לחברה, אבל לא פוגעים בהגנה על המשקיע. כי עדיין, אם חברה לא עומדת במה שהיא צריכה לעמוד, בחובותיה, עדיין יכולים לעצור את השקיף מדף, אבל האפשרות לעשות את זה מורידה עלויות. הקלות בחובת הדיווח של בעלי רישיון, הפחתת סכומי עיצום כספי, אנחנו יודעים שיש המון חששות גם בתחום של עיצומים כספיים, תפקידים שאנחנו ממונים עליהם ככל שזה נוגע לאכיפה. ויתור אייסוקס זה חברות קטנות, יש בכלל התייחסות למדרג רגולציה. הפרדה בין חברות קטנות לחברות גדולות מתוך הכרה שחברות קטנות עלות הרגולציה יותר גבוהה, ואנחנו שואלים את עצמנו מה אנחנו יכולים לעשות. אייסוק זה דוגמה שבשוק האמריקאי מלכתחילה לא הטילו עליהם להטיל את הסארבנס אוקסלי, את כל המערכת בקרה הזאת, ואצלנו החלטנו לעשות את זה בשלב הזה אחרי שלמדנו שהתועלת למשקיע היא כזאת שאנחנו יכולים לוותר עליה, היא לא פוגעת בהגנה על המשקיע, אבל זה לא נגמר. אנחנו עושים גם הקלות פעולות הדירקטוריון בחברת ניהול קרנות, הקלות גם למנהלי תיקים קטנים, וגם כפם זה קרן פיקדון מלוות, שהוא בעצם ייתן, זה בתחום של פיקוח שוק, שייתן את האפשרות למשקיעים קטנים, כאלה שהם רוצים להפקיד 10,000, 20, 30 אלף שקל, והם מקבלים היום כלום אחוזים, יוכלו לקבל תשואה כמו משקיע גדול. הבנקים לא כל כך יאהבו את זה, כנראה שאנחנו עושים את זה, אבל אנחנו בהחלט הולכים לקבל. אבל כל מה שאני מראה לכם זה בעצם דוגמאות לספר אב קרס של הקלות שאנחנו הולכים לעשות, והטקט הראשון נעשה. ואני רוצה עוד דבר אחד, ועדת מו"פ. ועדת מו"פ, כשאנחנו מדברים על רגולציה ואפרופו איך מביאים חברות לבורסה בישראל, אני חושב שאנחנו צריכים להרים כל אבן, אין פתרון קסם. ואני לא מדבר רק על, המצב הכלכלי הוא מצב נתון. אני חושב שבכל מצב כלכלי אנחנו יכולים לעשות יותר. בהינתן המצב הכלכלי בישראל ובעולם, יש כמה דברים שאפשר לעשות, ואחת מהם אני רוצה להצביע עליהם, זה ועדת מו"פ. ועדת מו"פ זה ועדה שמיניתי לפני כמעט שנה, שהתכלית שלה היא לקחת את כל החברות ההייטק, ולראות איך אנחנו יכולים להביא אותם, לפחות לשקול לגייס הון בשוק ההון, להנגיש את הבורסה, את שוק ההון הישראלי לאותן חברות. כי מה בעצם קורה? אני קראתי לפני כמה ימים בעיתון ש9 חברות הייטק הלכו וגייסו בנסדק. לפני כחודשיים נפגשתי עם נציג של נסדק, שהוא אמר לי, אנחנו רודפים אחרי החברות הישראליות, תבונה להנפיק בבורסה בנסדק. עכשיו, תשאלו מה רע, זה לגיטימי, אין שום בעיה. אבל יש פה איזושהי תרבות אקזיט, והתרבות של אקזיט היא כזו, שכדאי לחברה להוציא את ה... לממש את מה שהם יכולים, היזמים, לממש מה שהם יכולים בנקודת זמן מסוימת, והתוצאה של זה, הוצאת פעילות עסקית בזמן הקצר והארוך מישראל, תעסוקה נמוכה יותר, וכמובן זה פוגע גם בצמיחה. זה נראה לי כמעט אובדן דרך, זה שאנחנו מאבדים את החברות האלה. ואני חושב שכולם צריכים להתעשת. אי אפשר לקחת את אותו הון אנושי, או הון אנושי חשוב מעין כמור, שבסופו של דבר גם הוא מיוצא לחול, עם התעסוקה, עם הצמיחה, עם כל מה שקשור בזה, ולוותר עליו. זה משהו שאנחנו חייבים להתעשת כולנו, גם הממשלה, גם הרגולטורים, כולם צריכים לעשות מעשה בעניין הזה. מהבחינה הזאת אני חושב שבאמת יש חשיבות לאסטרטגיה לטווח ארוך, לעתים קרובות אנחנו חוטאים ב כך שאנחנו לא חושבים לטווח ארוך וחושבים רק על טווח הקצר. אני רוצה לסיים ב
סרטון קצר. סרטון קצר. פשוט ניירות ערך בין השאר. אנחנו רואים חלק מהחובות של הרשות ניירות ערך לפעול לבסס ידע כלכלי של שוק ההון ולהפוך את הציבור לכזה שמודע יותר ושואל יותר. הרשות החלה לפנות תוכנית חינוך לציבור שבמסגרתה היא הפיקה 20 סרטונים לעזרת הציבור שמסבירים בצורה עיתולית ומושכת העין מושגים מעולם התוכן שבדרך כלל אנשים מדירים את הסתכלותם בכיוון הזה. יחד עם הטלוויזיה החינוכית הפקנו את ה-20 סרטונים. אתמול זה יצא לדרך. אבל אני רוצה להראות לכם סרטון אחד, פרק אחד. הפרק הוא, אל תדאגו, זה לא יותר מחצי שעה. אנחנו, הסרטון הזה שהוא כדקה וחצי, הוא מדבר על מערכת ההצבעות, מציג את מערכת ההצבעות. לתת לכם סיפור המסגרת, מדובר באישה שמתגרשת עם בעלה ונותרת עם ממון רב ומתלבטת מה לעשות עם הכסף. מבוסס על התוכנית זהו זה, המדובבים הם לא אחרים מאשר מוני מושונו ודובלה גליקמן, שהם אלה שמשתפים איתנו פעולה. בפרק שאנחנו הולכים לראות, ג'ז'יניה צריכה ללכת לאספה הכללית. אז ברשותכם. טוב, לפני שלארי האריס יציג את הדברים שלו, אנחנו מוכנים לקבל שאלה אחת של מישהו, התייחסות של מישהו אחד לדברים של שמוליק בלבד, כי שמוליק צריך לרוץ באופן דחוף לכנסת. אז אם יש מישהו שרוצה להתייחס, כן, בקצרה. אני רוצה לשאול... תעמוד. תציג את עצמך. אני סוחר מקצועי בשוק ההון, יש לי חברה למסחר, ואני רוצה לשאול את שמואל האוזר שלמה הבורסה מתייבשת? למה הבורסה מתייבשת? למה מבקשים לגייס הון? אני כסוחר מקצועי, יש לי חברה למסחר, ואני מתקשה לגייס הון, וגם עוד חברות רבות. בגלל זה יש גם את החוסר נפילות ולנו, גם בגלל זה יצא מהקבוצת תל אביב. אוקיי, אנחנו הבנו. בגלל מה יצא? שמוליק, אתה רוצה להתייחס? לא, הוא ציין שמלנוקס, טוב, אני אומר. ציין שמלנוקס עזבה, אז רק רציתי לדעת למה לדעתך היא עזבה? בגלל רגולציה, הוא רוצה לעבוד.
אוקיי. וגם בגלל זה יש עוד הרבה חברות שרוצות לצאת. רגולציה זה, את אומר, רשות ניירות ערך, נכון? זה מה שאתה מתכוון? כן, יש הרבה מאוד חברות שמתלוננות על זה, שאני כסוכן מקצועי, יש לי חברה בשם יופיטר שוקי הון, והרבה חברות שאני מדבר עם המנכ"לים שלהם, מדברים על רגולציה שרוצים לצאת מחוץ לתל אביב, שעדיף להם להישאר בנאסד"ק או בלונדון. טוב. תודה על השאלה. קודם כל, אני חושב שזה מטריד מאוד את כולנו שהבורסה, היקפי המסחר הרבה יותר נמוכים מאי פעם. אני אמרתי יותר מפעם אחת שאנחנו צריכים לחשוב לא במונחים של היקפי מסחר שהיו לפני שנה, שנתיים, שדובר על 2 מיליארד, אני חושב שאנחנו צריכים לחשוב הרבה יותר. אני חושב שפוטנציאל המסחר, ועשינו עבודה על זה, הוא פוטנציאל שיכול להגיע ל3-5 מיליארד ומעבר לזה. אני חושב גם שאין פתרון קסם, כפי שאמרתי, וכולנו צריכים לפעול בכיוון הזה. וישנם כמה אפיקים שצריכים לפעול בהם. אפיק אחד זה אפיק של מה אנחנו יכולים לעשות בבורסה עצמה. ועדת הנזילות בראשותו של פרופסור משה בן חורין הוציאה סט של המלצות מאוד מאוד חשובות. אנחנו רואים בין השאר שהנזילות בשנים האחרונות, בגלל המצב בשוק ההון, ירדה בכל השווקים המערביים. עדיין זה אותי לא כל כך מעודד. יש בורסות, דרך אגב, בעולם שדווקא הנזילות עלתה. זה לא בלתי אפשרי לחשוב שאנחנו יכולים לעלות הנזילות למרות זה. מה אנחנו צריכים לעשות? סט ההמלצות הוא רחב מאוד. החל מלהפריט את הבורסה, להביא מכשירים פיננסיים חדשים, להביא חברות, לשכנע חברות להיות פה וכן הלאה. חלק מהקלות שאנחנו חושבים הם גם בכיוון הזה. האפיק השני קשור לרגולציה. עכשיו אני רוצה להגיד לך, אבל כיוון שכדאי שתדע את זה בתור סוחר, מלאנוקס היא חברה דואלית, היא פטורה מחוק ניירות ערך. אין שום דבר לרשות ניירות ערך שחל על מלאנוקס. רק שתדע את זה, חוק החברות כן חל עליה. מלאנוקס עזבה את הבורסה בתל אביב משום שהמנכ״ל רצה להיות גם היושב ראש ולא מצא חן בעיניו שהמשקיעים מוסדים אומרים לו שתפריד בין שני הדברים. הוא יכול היה דרך אגב לקבל אישור מיוחד גם מהאספה הכללית, כן לעשות את זה, אבל לא קיבל. אני חושב שנתלים לעתים קרובות על וב הרגולציה כאילו זו הסיבה. שאני לא רוצה להקל בזה. ייתכן שבהחלט יש מקום שאנחנו, כפי שאמרתי, מקום לשקול מה אנחנו צריכים לעשות. אבל גם צריך לנעוץ את הנעץ בבעיה עצמה. ומלאנוק זה לא הדוגמה. תודה שמולי. אוקיי, אחרונה. האם אפשר אולי להקים רשימה של דירקטורים, כמו שרשות חברות הממשלתיות עושה? לא, אתה לא שומע, סליחה. האם לא כדאי להכין רשימה של דירקטורים, ממנה יבחרו הדירקטורים לחברות, כמו שרשות החברות היום עושה, מפני שהיום למעשה מי שבוחר את הדירקטורים הם בעלי השליטה בלבד ולא הציבור. סוגיה לא פשוטה, אני באמת אענה עליה בקיצור. ראשית, יש היום בחוק לגבי כהונה שנייה שכבר בעלי שליטה, כלומר הדח"צים יכולים להיבחר על ידי הציבור עצמו, בעלי המניות המיעוט, וחוק הריכוזיות מדבר אפילו על הכהונה הראשונה. הדבר השני, מי שזוכר את המושג של דמצים, שרק כשהתחילו, זה הייתה איזושהי ועדה שרשות ניירות ערך גם כן ישבה, שהם העלו שמות של דירקטורים, וזה נפל אחרי כמה זמן. זה נפל, אני חושב, מכל הסיבות הנכונות, כי זה לא נכון שרשות ניירות ערך היא זו שתיתן את התו תקן לדירקטור כזה או אחר. אני כן מייחס חשיבות, אבל יחד עם זאת, שכן יהיו אולי איזו רשימה של דירקטורים, אבל זה צריך לבוא מתוך השוק, והיום יש כמה יוזמות כאלה. תחפשו, הם פרסמו לאחרונה, מי שרוצה להצטרף לאותן עמותות יכול להצטרף ולהיות שם, וזה נכון שזה יבוא מצד השוק, והשוק יעשה את שלו. זה לא נכון, ככל שמדובר ברגולציית יתר, זה לא נכון שרשות תראות איך גם תמנה, תהיה אחראית על מינוי דירקטור. תודה רבה. אוקיי, שמוליק, תודה, בהצלחה בכנסת.